וגם דברים שהם, שאני גאה לקרוא אותם כאן, אבל הם מבחינתיים שיכולים להיות, ומי שקורא את זה באמת יכול למצוא את המיתולוגיה הפרטית שלי, שהיא... אבל הוא לא, לא חייב להגיד שם את המילים האלה של... שכתבתי אותם הלוך ושוב, השתעממתי מהם, ומודה מסוימת, זה גם אולי המקום שאולי יש לי פריבילגיה להשתעמם מלהגיד כיבוש ומלחמה, אבל כשאתה כותב סיפורי אימה, אז יש לך מקום שאתה... הנרטיב כל כתוב, יש, אתה מכיר את הסיפורים, יש את הארבדים, יש את המחות רפאים, אתה מקשיב להם, אתה כותב את הסיפורים שלהם, אתה לא, לא צריך להגיד... מי שיעשה את ה... מה שנקרא... מי שיעשה את ה... הציונליזציה, האינטרפרטציה, את הפרשנות, הסיפורים, יכול להגיד כאילו איך מתי הקודם מתחבר למתי החדש, אבל... אבל אני לא... אני לא חושב שתמיד עשיתי את זה במודע, כלומר, לא תמיד חשבתי, נגיד, עם המאמר וכל זה, אני גם לא בטוח איפה, איך אפשר לקרוא את זה בדיוק לתוך זה. אני יודע לקרוא דברים מסוימים, שאני מכיר את הטריקים, אבל הרבה מהדברים אני גם לא יודע, אולי גם זה באמת מקום ש... ממי שכן קרא ואמר לי עד היום, הוא אמר לי שזה מאוד פרוע, הספר, אני שמח, כאילו, שבאמת יש מקומות ש... שאני לא יודע, לא כתבתי, והם לא קשורים למטרה הזאת האתית. שהייתה לי לפני כן בשירה. זה לא רק לכתוב ולדעת, אלא לכתוב ולא לדעת. הכוונה היא כן, הכוונה היא... אני חושב ש... אבל זה אפילו לפני, אתה יודע, גם אם לא היה כיבוש, גם אם לא היה מלחמה. אני חושב שחוויה של מישהו שהוא של מאגר, אם תשמעו, אם תעשו גוגל על הנאום של בשבי זינגר, שהוא זכה בפרס נובל לספרות, אז הוא מדבר למה, מה הקשר בין הגירה לרוחות רפאים ולמה הוא, המטרה שלו בכתיבה לכתוב ביידיש את הסיפורי רפאים. והגירה היא תמיד, כולכם יודעים את זה, לא משנה פה אם יש ערבים ויהודים ביחד, כאילו, כולכם יודעים את זה, אשכנזים ומזרחים, כולכם יודעים את זה, את החוויה שהגירה עושה ו, והיא מיד יוצרת איזשהו צד אחד בדידות עצומה ומצד שני רצון למשהו, לנוסטלגיה, מאוד, כאילו כולם נזכרים באהבה ומי שאוהב אותם רחוק מהם. ומי שנמצא בברלין זה מטאפורה למי שנמצא בישראל, ברור שזה יותר מהצד היהודי, כאילו שהיהודים יקרו לפלסטינים מאשר לערבים, אבל, אבל בכל זאת החוויה הזאת אני חושב היא קיימת במדינה הזאת שהיא, וכדי לפצח את החוויה של הגירה אז אין דבר יותר טוב, להשתמש ברוחות האלו. כשאני קראתי את זה וכל האימה הזו קפצה עליי, אני גם מאוד חשבתי וניסיתי לקרוא את זה באיזושהי צורה פוליטית, ואמרתי שזה באמת ניסיון, אמרתי לעצמי שזה באמת ניסיון מאוד מעניין לנסות לתאר את המציאות בישראל בתור איזשהו סיוט אימה. ובעצם חמדתי עצמי, למרות שהספר הוא לחלוטין פנטסטי, קוראים שם דברים שהם לחלוטין לא ריאליסטיים, בעצם יש לו את המימד השיקוף הריאליסטי הזה, אבל בכל אופן יש גם התנגדות לפירוש הזה כל הזמן, כי יש שם גם המון המון עיסוק בדברים מאוד אישיים, המון המון במשפחה, ולמרות שזה ספר גם נורא נורא מצחיק ויש המון הומור בספר, בעיסוק במשפחה, במיוחד אני חושב בדמות של, של האב, יש בו הרבה כאב. נכון. רק נכון? כן, הוא ספר גם מצחיק, אבל אמרתי את זה. אני לא סוכר לחירות, הוא ספר מאוד מצחיק. אבל הוא יכול לגעת גם להיות מצמרר וכואב וגם מצחיק. אבל אני אהב, כן, אבא שלי נפטר, אז אני יודע, תמיד רצון לאיזושהי הכרה שהיא בלתי אפשרית. אבל כשחביב אותיה הייתה באירוע שעשינו בישראל, אז היא אמרה שזה קשור לעניין המזרחי גם, שאני מזרחי, קשור לזה שהאבא תמיד הוא מקום הזה שהוא... שאתה צריך ליצור לעצמך אב, כאילו, אתה צריך להרוג אב וליצור אב. ואני לא חשבתי על זה, אני רק חשבתי כל הזמן על אמא שלי, כי פעם אחת כתבתי ספר אחר, ודיברו איתי שבועיים במשפחה, כי זה חשבו שכתבתי את הביוגרפיה של אבא שלי. לא חשבתי, אוי, לא, מה יקרה שהיא תקרא את זה, והיא לא תדבר איתי, ו... אז כל הזמן לקחתי את הדמות שלי למקום הכי רחוק במשפחה. הדמות הזאת שקראנו עכשיו, השומר הזה, אז הוא מרעיל את אבא שלו כדי להרוג אותו,
ואבא שלו נהיה חי יותר ויותר, ויום שהוא מפסיק להריד את אבא שלו, אבא שהוא מת. והוא שלא הבנתי את אבא שלי, ויש שם איזשהו מקום שהוא מעניין, כאילו... אני כל עוד העורכת שלי עבדתי במשך זמן רב עם העורכת, כל העורכת שלי מבינה את הסיפורים, וזה היה אמרתי, כן, אז אפשר להבין את האנשים האלה שביום יום אנחנו לא מבינים אותם, כי ביום יום אנחנו עשויים מאהבה וחמלה וסימפתיה והחירות, אנחנו רוצים להכיר את האחר, אנחנו רוצים תמיד להגיע מעבר לגבולות שלנו וללמוד את כל האנשים סביבנו. ובספר הזה, הרבה מהדמויות הן לא אוהבות את האנשים האחרים, הם לא חסרות מנוחה, הם חסרות כל הזמן. כאילו, אני האמת שלא מזמן, כשהייתי בישראל, הקלטתי את הספר. הקלטתי אותו ב-iCast, לאנשים שאוהבים לרוץ בפארקים ולשמוע סיפורים. וזה לא היה כיף, כאילו, זה לא קשה, לא קל לי, כאילו, לא קל לי להיות כקורא של הספר שכתבתי. כאילו, אני כל שפסתי בספר הזה לא להיות במקום הזה, יש סיפורים שאני קורא ואני נהנה, יש סיפורים שאתה סובל, אבל אתה נהנה, כאילו, אתה יודע, המקום הזה שהוא... מי שיקרה, אתה אמרתי, מתי שעוד תהיה תרודה, מפיקה של האירוע, של האייקאסט, היא אמרה לי, חייר מהסיפורים, היא אמרה לי, או, כאילו, וואו, חלמתי על זה. אמרתי לה, כן, זה המקום, כאילו, זה מתחיל לך את התמודה, אבל גם... יש גם צחוק, כאילו, שגם מעולה מרפא את זה, אני... מעניין אותי לדעת איפה צחקת, רגע, צחקתי בהרבה מקומות לספר. מה שהרבה מעניין שהרבה מקומות שצחקתי בהם זה מקומות שבהם מי שמספר את הסיפור בספר הוא מדבר עם הקהל שלו. יש הרבה מקומות שמי שמדבר בסיפור מדבר עם הקהל. זה צחיק אותי מאוד וזה... אני חושבתי שזה גם מעניין מאוד, אז אולי תקרא קטע הרבה יותר קצר ממקודם שבו יש איזה מין שיחה עם קהל. מה זה?